הוא אומר אם זה סוני. גם פה סוני. מה שם משפחה יעקב? זילברמן יעקב. כרגע אני גר בעטוף 5. עטוף עם א'? כן, עטוף. טופין, תתתם, תודה, של המוזיקה. עטוף 5. פייס אוף איט. הדירה, עטוף 5, דירה 53. מה קרה לך? בוא תשמע, מה, אני שכחתי, אף פעם לא רשמתי? זה יש בעיה עם הצדיק גם כן. הבנתי אותך, זהו. מה, אתה פעם ראשונה כותב עברית? לא. איזה מנהל אתה? עטוף 5, דירה? 53. 53, אי ראשון, נכון? כן. טלפון בבית? 03-941-4731. 4731. נייד? נייד זה 0523. כן. זה חרדיסק? כן. כן. 0523-017-033. וסיכמנו שזה כולל את ההובלה, נכון? תכף אני אראה. עכשיו תפר. אתה רוצה תפר באותו צבע או תפר קונטרסט? תפר זהב? שלא ישימו לב. מה זאת אומרת תפר זהב? זה יהיה בולט? אני לא רוצה משהו בולט. אתה לא רוצה בולט? אז תפר באותו צבע, לא בולט בכלל. כן. בצבע שלו. שלא יהיה, אתה יודע, כמה שפחות בולט. דרגת קושי, אתה רוצה כמו פה? כמו שעכשיו שישבנו. מה הדרגה היה? בינוני. ושזה לא התכמת לי אחר כך, אתה יודע, כשיושבים... עוד איזה 19 שנה בערך. אוקיי, ואחריות כמה זמן? אחריות אתה מקבל שנה אחריות. ואומר לי 120 שקל לשנה. כן, ואחרי זה אתה יכול לעשות ביטוח, שזה עולה 10 שקלים בחודש, 120 שקל בשנה, למשך 15 שנה. 15, אוקיי. שזה 4 מושבים, ושזה מחלק לשתיים, לשתיים. זה 3 חתיכות בעצם. בעצם. הצבע של עץ. אותו צבע שראינו שם, מה הצבע זה היה? זה היה באותו סגנון. אני כמעט, אבל... אולי נתאים את זה לפה. אוקיי, תתאים את זה. תביא, אנחנו נתאים את זה עכשיו. כבר עברת את הקרדיט? אתה רוצה שאני אחתום לך משהו? תכף, שנייה. אני אראה לך כל מה שרשמתי. יש גם מט ויש מבריק. מה כדאי? זה מה שאתה רואה. זה שתיים ביחד פה? לדעתי אתה צריך לקחת מבריק, כי אתה לקחת מבריק. אוקיי, בסדר. זה מה שמתאים? זה מאוד מתאים, אבל יש עוד אופציה אחת לדעתי. אתה יודע, גם זה מאוד יפה. אוקיי, תעשה מה שמתאים. או זה או זה. יותר קרה כנראה, שזה יהיה... זה ממש קלאסי. קלאסי חבל על הזמן האידיוט בצבע שחור. זה גם מאוד מתאים, אבל פה זה כאילו... באמת... אם הוא מקבל מכה, איך אני ממלא את זה? אם לא, דומה. העץ. הכי טוב, תקשר אלינו, אנחנו נשלח לך איש תיקון. הוא יתקן לך את זה, בסדר? אין לכם איזה בקבוק קטן, אתה יודע, שממלא את זה, כמו במכונית? זה המצלמה הסוני. זה הארד דיסק. זה כלום. תראה 12-200. כונס הפעל לשלוח לבחורה בניו יורק, שתראה שעשינו סדיל. לא, אתה לא רוצה? לא, זה לא זה אף פעם. אף אחד לא יודע, אני מעטיף שלא אפשר. כאילו אף אחד... אף אחד מה? יקליט בחיים. אוקיי, תמיד יש פעם ראשונה. סצות, בסדר? תודה. מה?